וטט ויוד וחף ולמל מם נון סמך אחר כך עין פי וסליק וקוף רשין טף. כל הכבוד. את יכולה לשיר מההתחלה? א' ב' ג' ד' א' ו' ז' וכיתת ויוד וחף ולמל מם וסמך א' ב' ג' ד' א' ו' ז' וטט ויוד וכף ולמל מם נון ו... כל הכבוד. רוצה שנעשה את זה מהר. השיר הזה גמר. אני עומדת את זה בגן בריקוד שלך. רוצה שנשיר את זה מהר. יאללה. אלה בזגי מזלדה. ותסתכלי אליי. טוב לעמד מהם. נעודו את המחקה חי. ובצליק לקוף רשם טף. כל הכבוד. איזה ילדה חכמה. הנה, ומצאתי משפחות שפשוט. הרבה במל. הוא בגן, נראה איך הוא הגן חובה. זה הכל היא... תותחית, כן.